מה קרה? מאיפה הגעת? מאיפה הגעת? מאיפה הגעת? אין לה, שילך נחלים, לא. נכון, נכון, למי אני אשמור? עליהם? התפקיד שלך זה לא להגן על התושבים הפלסטינים גם? לא, מה פתאום? לא, זה לא התפקיד התפקיד שלך? שאני על העם שלי, לא כמוך שבוגד בו, התפקיד שלה להגן על העם שלי. תתביישו לכם. רד למטה. למה? לרדת למטה, כי אסור להיות כאן, רד למטה, מפה, מהשביל עכשיו. למה אסור למטה? לרדת למטה. עוף למטה, לא לעלות לפה. אם תעלה פעם אני לוקח את המצלמה זורק אותה. רד למטה. ככה, לא רוצה שתעמוד, אני לא סומך לך שלא תזרוק עליהם אבנים עכשיו. כמו שאתם זורקים כל היום בכתבים ואבנים פה על הצירים. רד למטה. רד למטה. רד למטה, עד למטה, לא רוצה שתעמוד כאן, לא רוצה שתעמוד כאן. מוכן להזדהות בבקשה? את יודעת שכמו זרקו בקבוק תבערה? אתה מוכן להזדהות בבקשה? מוכן להזדהות בבקשה? אתה חייב. אתה חייב. לא רוצה. אתה חייב. תתווכח איתם, עזוב אותך. אני אומר, רד למטה, עכשיו. קח את עצמך ורד למטה, עכשיו. כן, תגיד לכולם. אתה יורד למטה עכשיו. רד למטה. תגיד לכולם. רד למטה. אני אגיד למי אני אומר, נכון? אני אגיד למי, זה גזרה שלי, לא שלך. רד למטה. רק כדאי שתסתכל לכיוון שם שהם שוברים את העצים. רק כדאי שתסתכל שם שהם שוברים ועוקרים את העצים. זה התפקיד שלך, לא? לא, זה התפקיד שלך, לראות שהם לא עוקרים את העצים. לא, התפקיד של להגן על הבתים האלה, על התושבים שגרים פה. זה התפקיד שלך. אולי התפקיד שלך להוריד את המדים ולהיות איתם. זה יותר טוב, עדיף לך. התחלקת על אזרח של נגד הצלחת, אזרח של איזה מדינה? אזרח של איזה מדינה? שיש עונש מוות בישראל על דבר אחד. בגידה במדינה. אתה בוגד? לא, אתה בוגד. אתה חייל? אני חייל בצבא הגנה לישראל. גאה בזה מאוד. לא סתם חייל, אני קצין בצבא, אני גאה בזה מאוד. מותר לך לדבר ככה? למה לא? אני, אמצעים משרתים את המטרה, אני קודם כל יש לי משימה כי אחר כך אני מסתכל מה לדבר. אני קודם כל צריך להגיע פה ליישוב, אחר כך מעניין אותי איך אני מדבר.